שאתה מוכן, ושלבך איתן, ושאתה שלם עם המשימה, ואתה יכול בעצמך להשלימה. ידידי בקטן, מה אתה ובעצמך? תודה מיד שזו בדיחה. אתמול בלילה סיכמנו שאת המלך אנחנו הולכים לפקוד. יחדיו אנחנו נקפוד את פתיל חייו של המלך שלנו האידיוט, שיש לו אף נפוח ואדום כי איננו מפסיק לשתות. אני אפילו לא זוכר על מה לכל הרוחות אתה מדבר. ולמה עלינו להרוג את המלך שלנו האידיוט, שיש לו אף נפוח ואדום כי איננו מפסיק לשתות? נראה שהיית שטוף שיכר אניס ושכחת לגמרי את המאורע המכעיס. מנגר, בלי מנגר, בלי התנצלות, הכניס לתוך המגילה את השוליה פסטריגטה, שיקבר בקבר השחור. ואילו אנחנו נותרנו כאנקדוטה. כן, אבל אתה אמיץ ומיומן, ואילו אני סתם תינוק בכיין. לא אצליח לעמוד במשימה של התנגשות במלך, אזי למיטתי אני תכף המקום היחיד אליו תלך מכאן הוא להרוג את המלך או להתעלות על עץ הפקן. אנא, ותר לי חברי היקר. לא אוותר, חסרים לי רק המקום וכלי הרצח. אז יאללה, חשוב מהר. אין לי את מה שנחוץ להיות לך לעוזר. ואילו אתה, תרש, שמך אפילו מתחרז עם מתנקש, או מוקש, או קרש! לא עולה צומלל. הרי תהיתי כיצד מבצע את המעלל. וכעת, אנחנו יודעים בבירור שקרש ישים סוף לסיפור. רגע! מניין לנו קרש, תרש? אח של זרש, הנגר. את הנגריה שלו כבר סגר. כמובן יחמר, הרי כבר מאוד מאוחר. להרים קרש תכף ומיד ולנתץ למלך את הראש סתם ככה, בהינף יד. זהו, הלכה כפות מה שאדוני קורא לו התנגשות. אתה כל כך חכם, חברי הבינוני. עוד תנתה רעיון שישמע הגיוני, שלא יכלול חס וחלילה קרש. הרי אתה יותר חכם מתרש. אני בכלל חרד מהמחשבה שמחר יערך למלך טקס ההשכבה. אני דווקא התמלא כולי ריגוש, שכל הממלכה מהודו ועד כוש תשקע כולה באבל. ובטקס קודמי ינגן בנבל. חבל! בקטן, אתה פושע לא קטן, ככה במכה שולט מהמותן הברקה. כן, ככה השניים תכננו וחשבו המשימה מעשית היא אבל המלך סרטה נרדם, מגיע לו לישון כמו בן אדם? נתקוף עמו ראשון? הרי לא תקום עם שחר, אתה תמשיך לישון. זה נכון. כך נרצח מלך בשעת צהריים. לא, אי אפשר, לאור יום אנחנו נגיע יותר לדרכום. אז בין 40. ולא פנוי. יש לי דייט. עם מי? עם ההיא, נערה נעריים. זאת אימה. עיניים. כך, לא שחר, לא בוקר, לא צהריים, גם לא בין 40. בטח שלא ערב, עדיין תסיים מאוחר, אז מה נשאר? לילה, מה כבר נותר? בקטן, רעיון נהדר, אז למה לחכות עד מחר? כן, ככה השניים תכננו וחשבו המשימה מעשית היא אבל לפני שמתמלא לך המצח בעזות, חשבת כבר איפה תתבצע ההתנגשות? ישנם רעיונות אין ספור, אך בוא קודם אל הארמון אחדור. אחר כך בחצר נמצא מקום להסתתר, ושם כמעט בשתיקה לתכנן היכן תתרחש החניקה. תרש ידידי, סוף מעשה במחשבה תחילה. הרי לא נרצה שאיש יאשים אותנו בעלילה. נצטרך לחשוב על מקום שבשעת לילה זו יהיה נידח. מקום בו איש אינו נוכח. למשל כמו המטבח. אבל למה שבמטבח יימצא המלך מת? הוא לא טבח ואיננו משרת? נצטרך למצוא מקום אליו נוכל אותו בקלות לפתות. מה, מקום בו יוכל להמשיך ולשתות? בקטן. אתה המן לא קטן. אני לא מוכן. הרי אתה נתת את הגיל בזמן. ואיפה בית המקום? תהפוך
את הסטריגטה, שיקבל בקבר השחור. להוביל את המגילה. בקדן ההססן. אחרי כל זה תקבל כוכב בשדרת הכוכבים של שושן. נשים ירצו למיטתך להיכנס, ילדים יבקשו רק אליך להתחפש. כל ערב תאכל במסעדה, משתה שליחה רניס עד לא ידע. שפים יקראו מנות על שמך. תגיד, איך הכינוח אוזני בקתן נשמע לך? משנס מותיים, אל תהיה מיואש. אולי עוד נספיק להגיע לבר, להרים איזה כוסית יש. אני לא אתן לך תרש להמשיך אותי לרמות ולגרום לי בכלא את שארית חיי לחלות. יושבת עשרות שנים על קשירת קשר ברצח מלך. בוא נאמר שלא כך תיארתי את קורות חיי בערך. לכן אני מתרה בך תרש. לא ממני קיבלת את רעיון החבל, ולא אני הוריתי על שעת מרחץ הדמים, ובטח שבטח לא אני סיפרתי לך שראיתי את המלך ישן לבדו שיכור על השולחן באולם הנשפים. לבדו? ישן? תודה רבה. עכשיו אתה ללא ספק מנהיג החבורה. מה לי? לך על כל הקופה. אם כבר הגית כל פרט במזימה, לך על זה בענק. תגרום למלך תחושת מחנק. אוי, לא הותרת